אמרתי לה, אמא סתמי, אני אעלה אותך למשפט, אתה מבין? אהוד, אתה מוכן לרדת? לא. הוא לא ראה את הג'וק. ג'וק! את יודעת שהם חיים בכנים? את יודעת את זה? את יודעת שעל כל ג'וק אחד שאת רואה יש לפחות 10 שאת לא רואה? זה צור. אתה יודע מי החרקים מסוכנים ביותר בטבע? היתושים. זה יכול להיות. היתוש הוא אח. היתושים יכולים להדביק אזורים שלמים במגפות. ג'וק אי פעם פגע בך? לא. אבל בת אחותי, השכן שלה הלך לישון, נכנס לו ג'וק לתוך הפה. אתה מתבלבל. ג'וק בפה זה מגעיל, זה לא מסוכן. מה ההבדל? כשאנחנו מפחדים, זה מסכנה חיצונית. זרימת הדם מתגברת, קצב הנשימה מועט, כל זה בשביל שנוכל להתמודד טוב יותר עם הסכנה, כדי שנהיה חדים יותר. גועל מזהיר מפגיעות פנימיות. אנחנו או מתרחקים, או מנסים למנוע מזיהום להיכנס עד כדי הקאה. אז למה אני ניגל מג'וקים? אני שמחה ששאלת. מה? אני באמת שמחה ששאלת, מה לא רואים עליי? לא כל כך. יש 3 סיבות אפשריות. הראשונה זה זיכרון תורשתי. אנחנו לא יכולים לזכור כל יצור בטבע שעשוי להיות לנו מסוכן, ואנחנו זוכרים מאפיינים כלליים, כמו ריבוי רגליים או מבנה גוף מוערך. הסיבה השנייה היא יחסיות. מחקרים הראו שלמשל ביפן, שיעור הפחד מהג'וקים הוא הגבוה ביותר, בעוד שבעוד הוא הנמוך ביותר. בגדול, אהוד, ככל שתיחשף יותר לג'וקים, ככה פחות תפחד מהם. אביגיל, אני נראה לך הודי. ראית פעם הודי? הסיבה השלישית היא בגלל כל דבר שלא בסדר בחיים שלך, ההורים שלך. שמעתי מה? מנגנון הרתיעה שלנו מתפתח כתוצאה מחיקוי של ההורים שלנו. ילדים הם טיפשים. סקרנים. כן, כן, טיפשים. לילדים קטנים יש נטייה לבחון גורמים שונים בסביבתם, גם חרקים. מי מאיתנו לא יכניס אורי כדורי לפה? פעם אחת, לא... אנחנו לומדים מההורים שלנו שחרקים זה דוחה. מה שבטוח זה שמהרגע שנוצרת אצלנו הרתיעה, יש לנו מנגנון במוח שמשמר את הרתיעה הזאת והיא נמשכת לאורך שנים. מה שגם הם חומים. מה? תחשוב על זה, אם הם היו ורודים עם פסים, היינו מצטלמים איתם לאינסטגרם. דוגמה קצת גזענית, לא? אולי. עכשיו שהסברתי לך הכל על ג'וקים, אתה יכול להפסיק לפחד? לא. אני מפחד מג'וקים, אוקיי? מפחד מג'וקים. אוי, הנה ג'וק, אני מפחד. הנה ג'וק, וואו, איך אני מפחד. אני מפחד מג'וקים.